Donc עכשיו נלמד נתעסק במלאכת גוי שהגוי עושה, שהגוי יכול לעשות בשביל ישראל בשבת. אז פוסק אדם עם הגוי על המלאכה וקוצץ דמים. והקום עושה לעצמו, ואף על פי שעושה בשבת מותר. אז יש שני דברים שצריך להבחין. Il y a deux choses importantes qu'il faut distinguer. כשהוא קוצב לו, כשהוא קוצץ דמים, זאת אומרת tu peux faire le travail quand tu veux, je te paye pour le travail, 1000 euros pour le travail, tu fais le travail quand tu veux. Voilà, c'est la personne qui travaille qui s'organise. Personne n'oblige à faire le travail Shabbat. Si elle veut le faire Shabbat, elle a le droit. Mais il faut que ce soit Betsina. D'après un avis, il faut que ce soit donc dans le réchute du Goy et il faut que ce soit aussi Bedavar Talouche. Voilà. L'interdiction, c'est quand c'est Sririum. Sririum, il travaille pour moi tous les jours. Pour chaque jour, je le paye. Donc s'il travaille aussi Shabbat, ça veut dire que moi, je lui ai demandé de venir Shabbat. Donc il y a des choses pour lesquelles on a des gozer, même Bekibolet, même Bekablanou, c'est-à-dire de manière... quand il le paye de manière globale, il ne lui demande pas de venir tous les jours, il lui dit tu fais le travail quand tu veux. Donc il y a certains travaux pour lesquels on a été gozer, Khamim ont été gozer, de peur que les gens pensent que c'est un sririum. Et si un sririum, c'est quoi le problème? S'il travaille Shabbat et que c'est un sririum, ça veut dire que moi, je lui ai demandé de venir Shabbat. C'est-à-dire que c'est mon chaliar, c'est-à-dire qu'il fait le travail pour moi. C'est moi qui lui ai demandé de travailler Shabbat. Et ça, c'est interdit. Donc c'est une grande différence à faire entre donc Kablanout, je lui paye pour le travail, mais il fait quand il veut. Et sririum, ça veut dire que je lui ai demandé de travailler, venir chaque jour, y compris Shabbat. Donc, posek adam ima akum ala melacha vekotetz damim veakum ose לעצמו, אף על פי שעושה בשבת אין בעיה. אין שום בעיה. כי היהודי לא אמר לו לעשות בשבת. אם הוא עושה את זה בשבת, זה רק בשביל לסיים את המלאכה יותר מהר, כמה שאפשר מהר. זה שונה מסחיר יום. סחיר יום, ויש דברים donc שגזרו, כי אנשים יחשבו שהיהודי אמר לו לבוא בשבת ולעבוד, ונראה כשלוחו. Alors on va voir dans quoi ils ont été gozer, dans quoi non. Donc פוסק אדם אם העקום על המלאכה וקוצץ דמים, והעקום עושה לעצמו, ואף על פי שהוא עושה בשבת, מותר. אוקיי? במה דברים אמורים? בצנעה, שאין מכירים הכל שזו המלאכה נעשית בשבת של ישראל. אבל אם הייתה ידועה ומפורסמת, par exemple je lui ai dit de bâtir une maison, il fait quand il veut, il n'est pas obligé de le faire aussi Shabbat, il fait quand il veut, il doit terminer pour 1 an, il fait quand il veut, il travaille comme il veut, le jour, la nuit, et ça c'est pas mon problème, mais il faut qu'il termine en 1 an. Alors si les gens le voient travailler Shabbat, et il sait que c'est une maison qui est destinée pour le juif, אבל הייתה ידוע מפורסמת, אסור שהרואה את העקום עוסק אינו יודע. מפורסמת, אסור. שהרואה את העקום עוסק, quand il voit donc le goy travailler, אינו יודע שקצץ. Ils ne savent pas que c'est une ksitsa, c'est-à-dire qu'il a payé pour le travail global, mais il ne demande pas de venir tous les jours, il fait quand il veut, il travaille quand il veut. Ils ne savent pas les gens. Les gens vont penser que c'est un sririum, qui travaille tous les jours, y compris Shabbat, et donc il est considéré comme le shlucho du juif. Mais omrim sheploni sachar ha'akum, donc le juif il a été sochar ha'akum, la'asot melacha b'Shabbat. לפיכך הפוסק עם העקום לבנות לו חצרו, או כותלו, או לקצור לו שדהו, אם הייתה המלאכה במדינה, או בתוך התחום, אסור לו להניח לעשות מלאכה בשבת. ויש הרואים שאינם יודעים שפסק, בכוס דרועים, תרועים שאינם יודעים שפסק, שקצץ. אומר הרמה, ואפילו דר בן העקום יש לחוש לאורחים הבאים שם. לבני ביתו שיחשדו אותו. ואם הייתה מלאכה חוץ לתחום, וגם אין נראה אחרת בתוך תחומו של מקום שעושים בו מלאכה, מותר. Donc l'ifsol à Avanim, donc il y a 2 conditions d'après un certain avis dans Tosot Avodah Zarah Kaf Alev, que ce soit betalouche et il faut que ce soit aussi
ברשות הגוי. Donc לפסול אבנים ולתקן הקורות, donc c'est pas תלוש là, זה מחובר. אפילו בביתו של עקום אסור, כוונה לצורך מחובר. ואם עשו כן, לא יישקעם בבניין. אומר רמה, ויש אומרים דעים אינו מפורסם משהו של ישראל, שרי, כל בו. אם בנו עקום לישראל בית בשבת באיסור, נכון להחמיר שלא ייכנסו פה. מי הוא אומר הרמה? אם ניתנה ישראל עם העקום שלו לעשות לו מלאכה בשבת, והעקום עשה, בעל כורחו למהר ולהשלים מלאכתו, אין לחוש. מלאכת פרהסיה אפילו במטלטלין. pas בפרהסיה, il faut que ce soit במטלטלין. Si c'est מטלטלין בפרהסיה, c'est pas bien non plus. כגון ספינה ידועה לישראל, דינה כמו מלאכת מחובר. אם שכר העקום לשנה או לשתיים שיכתוב לו שיהרוג לו בגד, הרי זה כותב והורג בשבת, כמו להביא. כאילו קצץ עמו שיכתוב לו ספר או שיהרוג לו בגד, שעושה בכל עת שירצה, יפה quand il veut. לגוי, והוא שלא יחשב עמו יום יום. ולא יעשו המלאכה בבית ישראל, כסוד dans la chute du גוי. ויש מי שאומר, בסורר עקום לזמן, יש מי שאוסר בסורר עקום לזמן. אומר רמה, ודווקא שצריכו למלאכה מיוחדת, כגון בגד להרוג או ספר לכתוב, אבל כשצריכו כל המלאכות, tu dois être à ma disposition pour n'importe quel service, c'est-à-dire tort azman askhirut, les koulal maasur, parce que là le juif il sera content que le goy a fait tel ou tel melacha samedi, ça lui laissera plus de temps dimanche pour faire une autre melacha. Donc c'est une gemara dans Avoda Zara. Non, ça c'est autre chose. Donc, Tan Rabban Shimon ben Gamliel Omer, lo iskor adam et mechatso לגוי, מפני שאף לאחר שהזכירו, עדיין המחץ נקרא על שם של ישראל. שהם יודעים שהזכירו, בגוי ששכרו עושה בו מלאכה האסורה, בשבת וימים טובים. כגון שמחמם את המים, והרואה סבור שהמחץ של ישראל נראו לו הדבר שהנוכרי הוא שלוחו של ישראל. ישראל עבר על איסור חכמים, שציווה לגוי לעשות לו מלאכה בשבת. משמע שליקוטי מותר להזכיר, דווקא ליעקום, אבל ליקוטי מותר להזכיר. מדייקת הגמרא, משמע שרק במחץ נאמר האיסור, שמה יעשה במלאכה בשבת. אבל להזכיר שדה לגוי, שרי. מה ההבדל בין מחץ לשדה? הריסותי כעבית. פועלים מהשדות נקראים אריסים, ששכרם אינם קצוב מתחילה, אלא נוטלים תמורת עבודתן חלק מן הפירות. אם כן עליו מוטל לעשות את כל העבודות השדה ולא על ישראל. והוא יסבור שהוא הסוחר אריס ואינו שלוחו של בעל הבית. Donc là pour ça il n'y a pas de בעיה. והריסה במחץ לאו דינשי. Donc מחץ c'est problématique. כי בולט, donc comme on l'a vu, לא חייב לעבוד בשבת, ואם עושה בשבת, זה בשביל לסיים כמה שאפשר מהר. אבל שכיר יום והוא עובד בשבת, נראה כאילו היהודי אמר לו לבוא לעבוד בשבת. Donc c'est pas אסור.